אז מי בא ממרוקו? שני ההורים שלי. שני ההורים? את יודעת מאיפה? אבא שלי מאזור שהיה פעם נחשב כאילו ספרד, עכשיו זה מרוקו. אוקיי. ואימא שלי, לא יודעת, לא אוהבת, אני לא זוכרת. אוקיי, ובאיזה גיל הם עלו? הם עלו כבר נשואים, עם 3 ילדים, ואימא שלי הייתה בהיריון מאחותי. בערך הם היו בגיל ה-30 שלהם, 20 ומשהו 30. ועוד חיים? אוקיי. ולמה הם עלו? כי המשפחה שלהם, לפני כן האחים של אבא שלי עלו, כמו עליית הנוער, האחים של אבא שלי שהם היו רווקים, ואז הם הציעו להם, תשמע, רצו לעלות בישראל, כאילו, מדינה יהודית וכאלה. אוקיי. והם סיפרו על יחסים טובים עם השכנים מוסלמים? כן, מאוד, מאוד. והם היו בקשר איתם, כאילו איכשהו? כן. אחר כך? כן, כל הזמן. אחרי שהם עלו? אחרי שהם עלו? כן. כבר לא, כי תשמע, זה לא התקופה של היום, שאתה יודע שאפשר להיות בקשר, אבל הם היו בקשר מעולה איתם. הם גם דיווחו שמלך מרוקו היה מאוד טוב ליהודים. הוא מאוד אהב את היהודים, ומאוד, ממש, כאילו, בגדול, אם תדבר עם כל המרוקאים שיש, הם יגידו לך שבעיקרון המלך מרוקו התייחס אליהם מאוד יפה, וזה כנראה מה שגרם לעם להתנהג בהתאם. הם קיבלו אותם מאוד יפה. זה היה טבעי. והם התגעגעו כאילו למרוקו? זה תמיד, כן? תמיד. מרוקו הייתה הרבה יותר מתקדמת. הם הגיעו לכאן, דברים שהיה להם כבר במרוקו, נגיד כמו תנור, כמו דברים שלא היו פה בארץ. הם הגיעו לפה בקרומי. כשהם הגיעו הנה, אז החיים פה היו קשים. שם היה להם, הם חיו בנוחות. אז זה היה להם קשה בהתחלה. כן, היה להם קשה. אבל עדיין, תשמע, זה המדינה שלהם, יהודים. הם רוצים לחזור כאילו? לבקר, אבא שלי היה בביקורים. אבא שלי היה לגור, כבר לא, כאילו... נגיד, אפילו שהיה מצב שלום ובאמת אפשר... לא, יש שם מצב, אין שם מצב רע במרוקו, גם היום. גם היום המצב לא רע. כי עובדה, יהודים נוסעים לשם, ואין בעיה, אין... אני חושבת שדווקא, אני חושבת שזה מהסיפור של מלך מרוקו, כנראה עד היום הם נחמדים ליהודים. כאילו גם מי שהיום במרוקו. אין את הבעיה הזאת כמו שיש יותר פה. שם הם חיים הרבה יותר טוב. יש יהודים שחיים שם וחיים טוב. אבל היום זה כבר המדינה שלהם, כבר הם גידלו פה ילדים, זה כבר... אבל תמיד מדברים במרוקו בתור משהו. ואת רוצה לבקר שם? כן, אבל יש יעדים אחרים שאני רוצה להיות קודם. אוקיי, כמו? כמו עוד פעם תאילנד, ועוד פעם תאילנד. וארצות הברית שלא הייתי בדרום אפריקה, הייתי במקומות אחרים, אבל יש עוד הרבה מקומות שלא הייתי. אבל כן, לא, אבל מרוקו אני חושבת שאני אשאיר את זה לגיל יותר מבוגר. כאילו זה לטיול... את ממשיכה לעשות דברים שזה משהו קשור לעדה המרוקאית? בעיקרון, אמא שלי עד היום, אנחנו לא יצא לנו, אמא שלי עושה את המימונה בקטן אצלה בבית. מה זה מימונה? היא עושה את המופלטה וכאלה, והיא מבשלת את התבשילים של המרוקאים עד היום. כמו? נגיד מוח, חסון עם פטריות, כל מיני דברים כאלה שזה אוכל יותר מרוקאי. יש את העוגיות המרוקאיות, שבקיה, ויש בפורים, יש... רומי, איך קוראים ללביבות האלה של המרוקאים? לא. של המרוקאים. כן, הלביבות האלה של המרוקאים כמו סופגניות, אבל של המרוקאים. שכחתי. ספינג', נכון? ספינג', כן. ספינג'. ואימא שלי מכינה. אבל אני
ואני אזמין אותך. שנה הבאה אמרתי שאני עושה מימונה אצלי בבית. בכיף. כבר קבעתי בזה מישהי, אמרתי לה שהיא דואגת לעשות לי את כל הריבות והכל. ואם אתה רוצה מימונה ממש מסורתית, אז יש אצל גיסי. לפני איזה... ליד נתניה, במושב, אבל תקשיב, זה ליגה. אם אתה רוצה, תיסע אפילו... וכולם שם מרוקאים? כאילו... כן. אני הייתי איפה זה היה? מעלות, לפני איזה 20 ומשהו שנה. פעם ראשונה ששמעתי על מימונה, לא ידעתי מה זה, והחצי העיר זה מרוקאים. אז כל בית, הדלת היה פתוח, ואפשר ללכת מהבית לבית, ואני בתור קנדי, זה היה לי מוזר, כאילו פשוט להיכנס לתוך בית, ואף אחד לא שואל מי אתה, וכאילו ברור שאני לגמרי מישהו זר, אני לא מהעיר. זה של המימונה, שהדלתות פתוחות, ושכולם ייכנסו. כן, מה זה כיף. טוב, אני... ניסי עושה את זה ממש, כאילו, האמת הוא גם שף, אז הוא יודע להכין דברים מסוף הדרך. אוקיי. השווה. התחתנתי מישהו שהוא גם מרוקאי? לא, אשכנזי. אשכנזי, מה? קורה. כן, נפלנו. יצא הכי טוב. יצא מוצלח. להביא אותו? להביא אותו. חמודה. מה את עושה שזה דבר מרוקאי? את אוכלת ספינג', נכון? בפורים? כן. כן, מופלטה? כן. את יודעת מה זה? כן. אוקיי, מה עוד? שוקולד, עם שוקולד. יפה. מה עוד? מה עם מוזיקה? מכירה מוזיקה מרוקאית? אתה מכירה את השיר? אהלן וסהלן. כן. ביקון, תשאירי לו. נראה לי את זה. אתה מרוקאי? כן. מאיפה הפרנה? זה משהו מרוקאית? כן. זה לא מרוקאי. מאיזה אזור? אתה יודע? לא תלוי בזה. כאילו זה בכל מרוקו? פרנה? כן. זה לא מרוקאי. תודה. אוקיי, את עושה מופלטה? אוקיי, יפה. איך קוראים לך? בת שבע. נולדת במרוקו או נולדת פה? איפה במרוקו? בסלי. סלי? אני נולד בבית. אני במרוקו בקזבלנקה. קזבלנקה, אוקיי. יפה, ועושים מימונה. למה עושים מימונה? מימונה עושים לערבים, אנחנו בשביל לקבל את הקמח אחרי השבוע, אנחנו צריכים לקבל, הרי במרוקו זה ערבים ויהודים ביחד, אז כל השבוע לא היינו ביחד בגלל הפסח, כי הם חמץ, אז הם מכניסים את הקמח, ותמורת זה אתם... החברות, עוד פעם החברות. יפה, ולא הייתם ביחד שבוע בגלל החמץ. בגלל החמץ, כי הם חמץ. לא חשבתי על זה. אוקיי. בן אדם דתי עכשיו, נגיד מבוגר, נגיד נקבע לו משהו, נקבע לו האור. למי הוא יכול לקרוא? רק לערבי שיגיע. בן כמה היית שעזבת את קזבלנקה? אני היום בן 59. אתה נראה צעיר. זה נראה... שני, אני נראה צעיר. גם היא לא פחות. אוקיי, בסדר, יפה. הייתי בן 7 שנים. והיו יחסים טובים בין הערבים אבל היום מציקים. היום? לא, יחסים בגלל המלך. המלך היה נשיא יהודיה. לא שומע, המלך היה? התחתן עם יהודיה, עם ילדים יהודים כאילו. ובגלל זה הוא אהב את זה. אוקיי. אבל היו מציקים גם? הם היו מציקים? הילדים אני בגלל שאתם יהודים? כן, לא, בגלל שהם היו בעוני, ואנחנו, היהודים היו יותר מסודרים מהם. הכל ממנו.
לוקחים לנו כסף מהיעד. בתור ילד אני אומר לך. גם פה יש את זה, גם היום יש את זה. נכון, זה לא, יש עוני גם פה, כן, זה לא... אוקיי, אז למה באתם? לארץ. לעלייה? כאילו רציתם לעלות, ציונות ו... אני הייתי בתור ילד, אני אותי... טוב, ההורים. אבל ההורים באמת האמינו בציונות ו... נכון. שהרוב, הערבים היו הרבה שם, אז היהודים תמיד פחדו. אפשר לחמם את זה? כן, במיקרו. את גם מרוקאית? אני לא, אני תימניה. אוקיי. תימניה הכי יפה במדינת ישראל. אתם עדיין עושים כל מיני מנהגים מרוקאים גם? לא, המנהגים, אתה יודע, לא עושים. חגי, תעשי לי. הלבוש באתי להגיד לך שלום, אני הולכת. ולא עושים? אתם לא עושים? שעושים בגדול, אבל עושים. מקזבלנקה לא עושים את התלבוש האדום. זה קזבלנקה. קזבלנקה לא עושים. איך קוראים לך? ליאור. טוב, תודה. אז נכון, מה הרחוב? שאלתי, יש מופלטה, אפשר לבוא? והזמנת אותנו? כי זה מימונה? מזמינים אנשים שבדרך כלל עושים דבר כזה? מזמינים, כן. מזמינים בדרך כלל משפחה. משפחה? כן. מה עם שכנים וזה? גם שכנים מזמינים. יש, תגיד, ביפו יש גם יחסים טובים בין היהודים והערבים פה? כן, יש יחסים טובים, ואתה יכול לראות את זה גם בבית הזה, שבמימונה בעצמו יש פה גם ערבים וגם יהודים. נולדת במרוקו? לא, נולדתי בארץ. בארץ. בארץ נולדת, אוקיי. ההורים שלך נולדו? איפה? מרוקו ספרד. מרוקו ספרד, כאילו החלק הזה... טנג'יר. טנג'יר? אוקיי, בסדר. ואיך הם... למה הם באו? זו השאלה הראשונה. הם באו כטוב ישראל. הייתה עלייה טובה, והם באו לישראל. היה להם קשה כאילו במרוקו, או... לא. לא? איך היה החיים שלהם במרוקו? אז למה הם רצו לבוא? ישראל מקום יפה. טוב לחיות פה. אוקיי. וכשהם הגיעו, כאילו, איך הם הסתדרו? הסתדרו לאט. אוקיי. בסדר. יחסית. אוקיי. היית במרוקו? ביקרת? לא? אתה רוצה לבקר? אוקיי. אתה עושה משהו שזה גם עדיין של העדה המרוקאית, כאילו... לא, רק שיש את החוגים האלה, אתה יודע, מימונה וכל הדברים היפים האלה, אז אני משתתף בהם. מה עם מאכלים? מאכלים אני אוכל הרבה, מאכלים מרוקאים. מה, כמו? חריף, כל מיני... כמו מה? תן דוגמה. אוכל מאכלי מרוקאים, כל מיני מאכלים. אוקיי. מה עם מוזיקה? רק של השמחות האלה. רגע, אוקיי, מה זה? זה פיצות וזאטה ופיצות. יש דברים מאוד מרוקאים פה? מפלטה, כן. מה אתם רוצים? תתכבדו! אל תתביישו! בסדר. תביא. אני אצלם שיהיה... תודה שבאתם.
רגע, אתה ממרוקו? אתה מרוקאי? כאילו, נולדת שם? אנגליזי. יפה. נולדתי פה, כן? ואני נוסע כל שנה למרוקו כבר 20 שנה, כן? כל שנה לחודש, קבוע בחנוכה. יפה. לאן במרוקו? מרקש, ארוג'ן, הרי האטלס, קזבלנקה. ומאיפה ההורים? מאיפה הם באו? קזבלנקה. קזבלנקה? והם עוד פה? הם עדיין חיים? נפטרו, אבל זה הבית שלהם. אחותי גרה שמה. זאת הבת שלי, זאת הכלה שלי, חדשה, עוד מעט מתחתנת עוד חודשיים. הבן שלי החתן, זה הבן שלי הגדול. והשאר זה הנכדים. יש קוראים אותי, לימוד. כמה מילים. היית, היי, מה שלומך? איך קוראים לך? לא שומע. מחמוד. מחמוד? איך קוראים לך? עדנאן. עדנאן? היית פעם במימונה? אני? כן. כן. כן? איך היה? היה על כיפק, מצוין. עשיתי ביצה, עשיתי מזעתר. עזוב. אתה עשית או אכלת? לא, עשיתי. עשית, יפה. כן, אני מסביר על מימונה לאנשים אחרים. כפרה. היית אצל אבי? הרגתם אותי. תודה רבה, תודה. לא, אתם רוצים? Do you guys want? יש לי פה אנשים מחול, ואני הסברתי להם על מימונה, והלכנו לשם, כן, לשכנים וזהו. שכנים יותר מאחים. כן, יפה, יפה. אכלתם? כן, אכלנו, תודה, תודה. כל שנה ככה. כן, יפה, כל שנה. יפה, יפה. Pass to